Renifla. أمغاد شربيس؟ بيس، מה זאת אומרת אזמרלדה? אני רוצה גם. אזמרלדה, את תקבלי ארטיק בפסטיבל ארטיק. מתי? ב-26 לשמיני, יום ד' בשעה 11. את תופיעי בפסטיבל ארטיק. כן? אם ההצגה פילים לא רוקדים בלט. כמובן, שרק אם תצליחי לרקוד בלט, את תקבלי ארטיק, מה שכן. כל הקהל בסיום ההצגה יקבל ארטיק, מה שנשאר לך. זה פשוט להתאמן. כן. אז פליה רלווה ארטיק, פליה רלווה ארטיק.